אילן, כן. בוא על רקע של בודה, כן, רגע. תסביר לנו קצת הסברים. הגענו כאן למצודת הדייגים. נכון. המקום הזה הוא מקום עתיק יומין. כן. אכלנו, ישבנו, הסתובבנו, אכלנו את הקרם שנית הכי טעים שיש. כן. לא, את זה. וקר לנו נורא. רואים? נורא. את זה. רגע. רואים שקר לנו. אין פלא שהאיטלקים אוהבים אותה. ומיקו גם כן... מיקו רוצה להיות טיטניק. טיטניק, כן. זהו, וזה הגשר שהלכנו עליו. נכון. גשר השרשראות. נכון, גשר השרשראות. נחזור ונשתה מרק. נכון, ממש בדיוק רק מרק יש לי מקום. עכשיו בשביל זה אנחנו הולכים, להוריד את הקרם שנית. אני לא יודע איפה לעצור להקיא. כן. וזהו, שרי מצלמת. יאללה. רגע, מיקו, תעשה עוד קצת פוזות? ומיקו רוצה להיות טיטניק. מיקו! טוב, קדימה. רגע, יהודה. תצלם את העורב. בטח, העורב. זה אותו אחד של אתמול? אחד של... יש לי משהו בפה. סיפרו לנו את אותו סיפור שהיינו פה. אוי, בוא נקר לי. יאללה, בואו. שטות עליהם. ההסעה יוצאת. הלו, הסענם יוצאת. סעד המיוזיק. מה יהודה? לא, תדברו קצת. אתה עוד תדברו. בווידאו? כן, וידאו. תצלם אותנו עם הציציות. אזעקה. צבע אדום. צבע אדום. הנה צבע אדום.